חברים, בוקר טוב, ברוכים הבאים לפודקאסט 555, שרשרת של גברים, כל פעם גבר אחד מראיין גבר אחר, על נושאים מעניינים. היום אני מראיין את רונן פלד חדד, חבר יקר, איש עשייה, איש מרתק. מה המצב, רונן? בוקר טוב, זק, מה בוקר שלומך? טוב. בסדר גמור. אז, אז למעשה אנחנו פה, אבל אנחנו רגע כאילו נדבר על בעצם שולחן עבודה, שזה בעצם סוג של משימת חייך. הדר עבודה. חדר עבודה, סליחה. כן. זה נחמד שאמרת שולחן עבודה. מה זה כן. חדר עבודה? בעצם חדר עבודה זה מקום שבו גיליתי שכל גבר צריך לעצמו. בעצם מה שמתואר כמן קייב, כמרחב שבו לגבר יש את המקום לעצמו, אני קראתי לזה חדר עבודה. עכשיו, למה אני קורא לזה חדר עבודה? כי בתור ילד, אני זוכר שלאבא שלי למשל לא היה חדר עבודה. מה שהיה לו זה בגז של הסוסית, היה לו את החכות של הדייג, וזה היה המקום שבו היה לו כל עולמו. אתה יודע, זה נורא מצחיק, אבל גברים בעצם, גם כשהם בזוגיות וגם שלא, יש בבית מקום להכל. יש מקום למזווה, וחדר לנעליים, וחדר ארונות, וחדר לילדים, וחדר, לכל דבר יש חדר. המקום היחיד שאין לגבר בבית זה חדר בשביל עצמו. הוא בעצם, באמת יש לו מין אחריות כזה לדאוג שהבית, גם בדרך כלל גברים הם מפרנסים ראשים, גם לדאוג שהבית יהיה כבית טוב לכל המשפחה שהוא מכיל, אבל לעצמו אין לו באמת מקום, אין לו שם חלל בשביל, או מרחב בשביל הדברים שהוא צריך. והם כאילו אחרונים בתור באיזשהו מקום, אתה יודע, אנחנו שנינו ביחד בעמותת דרך גבר, ובפסטיבל דרך גבר אנחנו, בשנים שאני שם, אני מתבונן על גברים, ובכלל בתהליך שלי, אני מתבונן על גברים, ואני רואה כמה נעים להם כאילו להיפגש, להיות ביחד בעיניים טובות, כמה זה ממש מאפשר להם פתאום להוציא את עצמם החוצה, ופתאום זה מזכיר לי את המקומות האלה שכמו בילדות, שהייתי נפגש עם חבר טוב ומשחקים ביחד, ויש לנו את העולם שלנו. אז מזה בעצם התחילה ההתבוננות שלי על הצורך הזה של גברים בחדר עבודה. עכשיו, אתה יודע, זק, אני במאי, במקצוע שלי, במאי, מפיק, אני עורך תוכן, ואני מלווה גברים בתהליכי צמיחה. הבנתי שמהמקום של הבמאי ראיתי את הסיפור, את הסטינג הזה שחסר, את המרחב הזה, ומהמקום של מנטור שמלווה גברים בתהליכי צמיחה, ראיתי את הצורך בעצמם. ואז בחיבור הזה נוצר איזשהו סיפור שמסתובב סביב מקום, זמן ואנשים, שבמקרה הזה המקום זה הספייס של החדר עצמו של העבודה, הזמן זה הזמן הפרטי שלי, שאני לא תלוי בכל הדברים שקורים בעולם, אלא אני יכול להיות עם עצמי, והאנשים זה אותו גבר שהוא חי את חייו ויוצר לו את העולם שלו. וזה יצר לי את החיבור ואת ההבנה בעצם בצורך ובלקרוא לזה חדר עבודה. זאת אומרת שזה מקום שאני בא לעבוד בו משהו. ומפה בעצם נוצר כל הקונספט, שהתחלתי לפתח אותו, לעבוד איתו. אני כל החיים היה לי חדר עבודה כבמאי, יש לי סטודיו, אז החדר העבודה שלי זה הסטודיו. ובאמת גברים שהם יוצרים, יש להם בדרך כלל את הסטודיו. אבל לגברים שלא מתעסקים ביצירה, אין את המקום הזה בכלל. אז עשיתי בעצם, לקחתי את הדימוי הזה, ואני נורא אוהב את המקום הזה שגברים יוצאים לעבוד. עוד פעם, תמיד מתחבר לי לאבא שהיה יוצא לעבוד במפעל, היה לו מין... היום דרך אגב לבשתי חולצה כחולה, הוא היה הולך תמיד לעבוד עם חולצה כחולה, חולצת עבודה. גברים בעבודה זה דבר כאילו שיש בו איזה ביטחון, איזשהו מקום שאתה כאילו סומך עליהם. זה גברים שעובדים, הם יצרניים, הם מיטיבים עם העולם. הם הולכים לעבוד, ואני נורא מעריץ את הגברים על התכונה הזו שלהם. אז אמרתי, בוא נקדיש לזה את המקום הראוי. בוא ניתן לזה באמת את המקום, נלמד את זה, נחנך לזה, נאפשר את זה, נדמיין את זה. מה זה חדר עבודה עבור גבר? ומפה הסיפור התחיל בעצם.
ספתח עם רונן, 5 דקות. מה, בול 5 דקות? לא, אני כל כך אוהב להקשיב לך, כי יש לך איזה פלואו כזה מדהים. אתה יודע, אמרתי שולחן עבודה בפליטת לשון כזאת, אבל זה כי זה מה שאני מכיר, שיש לי שולחן, בוא אני יכול לעשות עבודה, אבל כאילו הקונספט של חדר עבודה, של מקום שאני הולך אליו, אני גם, זה המודל שאני מכיר, בעצם, נגיד אבא שלי היה קם בבוקר, יוצא לעבודה, היה לו איזה שולחן בבית עם כל הניירת והחשבוניות והדברים ואני לא יודע מה, אבל הוא תמיד היה איזה שולחן שאף אחד לא נוגע בו, וגם הוא לא נוגע בו, עם ערימות של דפים. ממש הקונספט הזה של חדר עבודה, או כשדיברת איתי על זה, זה היה לי כזה מין וואו, כי השאלה של החזון, היא מעסיקה אותי הרבה שנים בתור גבר לא כזה צעיר כבר, אני בן 34, אבל השאלה של החזון היא מעסיקה אותי. מה, מה אני אהיה כשאני אהיה גדול? ואז ציינת את בעצם פסטיבל דרך גבר, שאנחנו ביחד הכרנו דרכו, ושהוא מרחב מדהים לגברים לבוא לעבוד, הוא סוג של בעצם של חדר עבודה בעצם, נכון. אה, חדר משותף. עבודה משותף. עם כן, כן, עובדים. שזה גם כן קונספט שהוא בעצם מדהים, ואני פוגש שם גברים בני 50 ובני 60 שאומרים לי, אני לא יודע מה אני אהיה כשאני אהיה גדול, אני עדיין לא יודע. אז אני רוצה לשאול אותך על השאלה של החזון. מה, כאילו, כזה מתי הבנת שזה הקטע שלך, שזה כאילו הסיפור שלך, שזה מה שאתה יודע לתפוס גבר ואתה יודע לעזור לו לספר את הסיפור שלו בעצם. נכון, נכון. תראה איזה יופי. אתה התחלת בזה שסיפרת כי וכל הטעות הזו עם השולחן עבודה, כי זה יושב בסיפור חיים שלך, אתה מבין? הנה הסיפור. הסיפור שאתה גדל זה ליד אבא, שזה המודל שלך, אתה כילד, כבן, רואה את אבא שלו, שיש לו בעצם שולחן עבודה עמוס ליפה. עכשיו, השולחן עבודה הזה בשבילך, הוא המקום שיש בו עומס. זה לא המקום של החזון, זה לא מקום שיש בו ספייס, זה לא מקום שעורר השראה של וואי, אני רוצה כזה שולחן, אלא זה התחושה שיש שם נטל. עכשיו, תבדוק עם עצמך, זק, כמה מהמחשבות שלך או מהעשייה שלך בחיים, הן לא מתארגנות במטאפורה, בדימוי הזה של שולחן עמוס. ולמה אני בעצם לא יודע ליצור חזון? כי בעצם, איפה היה החזון שאבא שלי בנה? איפה היה המקום הזה? עכשיו, היה לו איפה ש... לפעמים זה במקלחת, לפעמים זה עם עצמו לבד. אתה יודע, אומרים הגברים בוכים בלילה, לפעמים זה שם, בלילה, בוכים, צוחקים, לא משנה מה, אבל שם נבנה משהו, יש איזה עולם. העולם הרגשי של הגבר הוא נורא נורא חסום בפני העולם בעצם. והמקום הפנימי הזה הוא כל כך משמעותי, ואז אני שואל אותך, איפה אתה ראית את אבא שלך בונה חזון? איפה ראית אותו יוצר דמיון, את המציאות שלו? או שהוא רק פועל, עושה, ואין לו זמן לזה, וזה שולחן עמוס עמוס עמוס. Mm, אתה מבין? ואני בטח. חושב שמשם, מהחוויה שאתה חווית, שם אני אתחיל לבדוק איתך בחדר עבודה, Mm, חדר עבודה של זק, ולמשל, אם הייתי בונה איתך פיזית, אני ממש בונה עם גברים את החדר עבודה שלהם. הם מתחילים לבקש ככה בבית בהתחלה איפה אני יכול להקים אותו, ואז אומרים, טוב, יש איזו מרפסת קטנה, תעשה שם איזשהו... אני ממש, יש לי מטופל שפשוט הם עברו דירה לבית אחר כמו הגדרה, שאני רוצה חדר בשבילי. והתחלתי לעצב איתו את החדר. אז למשל, אם הייתי מעצב איתך את החדר, הייתי אומר לך, את השולחן עבודה שלך, איך אתה רואה? הייתי מתחיל מהשולחן עבודה. כן. מה אתה רוצה שיהיה עליו? איזה פריטים? מה הדברים שאתה אוהב? ושם אתה מתחיל לבנות עולם. זה בעצם הלגו שלך, זה המשחקים שלנו. זה מקום נורא כיפי בעצם, שמחזיר אותנו לילד הפנימי, אבל כמבוגר, שיכול להתבונן על הילד, לאפשר לו להיות שם, לחבק אותו, לאהוב אותו, ובאמת לצמוח. וגם לייצר דברים נורא נורא רציניים, להמציא דברים, ליצור חזון, כל פעולה. אבל החיבור הוא מתחיל אצלי בעבודה רגשית לסטינג הזה, אוקיי? ממש. זה מדהים, אמרת חיבור אל הילד הפנימי, איזה מין משפט כזה שלא כולם מכירים אותו, זה אולי גם קצת נשמע, זה יכול להיות כזה מעצבן, מה אתה מדבר איתי, אבל כשאני חושב על זה באמת, אז כאילו, שולחן עבודה, מלא רעיונות, כזה מלא חלומות לכולנו יש, כמו מין ילד שכזה מקבל את כל סוגי הסוכריות בעולם, והוא כאילו צריך לבחור עכשיו מה אני אוכל עכשיו. אז בעצם השאלה שלי זה איך אתה עושה את המיקוד הזה. בין כל הרעיונות, בין כל הבלגן, בין כל המחשבות, בין כל החלומות,
איך אני יודע מה כאילו עכשיו, או מה בתקופת חיים הבאה שלי בעצם. אז זה עובר, אני יכול להגיד דרך איזה שני ערוצים. אחד, לברר מה המחסומים, מה Mm, הקשיים, מה האתגרים, מה אני לא. זה דרך אחת. דרך שנייה היא דווקא לעבור דרך מה כן. איפה התשוקה, איפה הרצון, איפה, כן, איפה בא לך, איפה אתה מדמיין את עצמך. עכשיו, אני הולך בעצם במין מסע משותף שהדרך מתגלה תוך כדי הליכה, אני לא יודע באמת לאן אנחנו הולכים, אבל אני יודע שאנחנו ננוע בין שני הצירים האלה. אז אם יש מחסום, פחד למשל, דפוס, נגיד דפוס של דחיינות, אני לא מצליח להגיע בכלל לדברים, אז mm. פותחים אותו. אתה מבין? נכנסים ביחד לאזור הזה, מתבוננים עליו, פותחים אותו. ואז אם פתאום מתחיל להיווצר שם רצון, אז אנחנו הולכים למקום הזה שהוא התשוקה שלי. איפה אני מרגיש תשוקה? אנחנו בעצם מתחילים לייצר את התנועה שלך בתוך העולם, את ההליכה הזו, אני הולך איתך יד ביד, אני מלווה אותך, אני מאפשר את המרחב הזה, צפים במקום הזה המון דברים מאוד מורכבים, מאוד קשים, זה לא כזה, זה נשמע כאילו, אתה יודע, כמו הסרט ביג, שאתה נכנס לחנות צעצועים ויש שם פאן. זה, בוא, זה מעלה טראומות, זה מעלה הקשרים שלי בתוך העולם, וזה בדיוק המקום. כן, ולאט לאט זה מתהווה, אבל זה מתחיל מחלל ריק, אוקיי? ההזמנה היא בהתחלה היא להיכנס לחלל ריק ולהתחיל למלא אותו. והתהליכים האלה בסופו של דבר מייצרים, כמו שאני אומר מייצרים, אבל כמו שאני פוגש את הדברים שאני עובד איתם, מייצר אותם למקום יותר שלם עם עצמם, עם מודעות, יש הרבה עבודה של תודעה. החדר העבודה שלי מדבר על 3 מרכיבים, תודעה, יצירה והגשמה, אוקיי? זאת אומרת, זה תהליך מאוד מובנה. אני קודם כל נכנס לתודעה, נכנסים ביחד לתודעה. כשאנחנו בוחנים את התודעה, אנחנו מסתכלים על איך בעצם העולם נתפס על ידך, כן? מה אתה יודע על העולם, ומה העולם יודע עליך, מה אתה יודע על עצמך שהעולם לא יודע, זה אזור הסודות. mm, סודות זה דבר מדהים להכניס לחדר עבודה. אתה יודע שאני עושה סדנאות של סודות, כאילו אני אוסף סודות של גברים, זה הדבר הכי מקסים. כי זה אזור בתודעה שבעצם הייתי רוצה ואני לא משתף. כן, האזור השלישי זה באמת המקום הזה שהעולם יודע עליך ואתה לא יודע. בוא תשאל את העולם סביבך מה אומרים עליך, תקשיב לזה. והמקום הרביעי זה החלון התודעתי הזה, שלא אתה יודע עליו ולא העולם יודע. משהו שצריך להתגלות. mm, אני נכנס עם החלונות האלה לתוך עבודת התודעה, שם אנחנו עושים את העבודה, את החיפוש, ממנו מתחיל להיווצר בעצם עולם היצירה. זאת אומרת, היצירה שלנו בחיים היא תוצאה של המחשבות שלנו, של התודעה שלנו, מה שאנחנו חיים במחשבות, זה מה שאנחנו מתחילים ליצור. מתוך היצירה מתחיל להיווצר העולם הזה שאתה הולך אליו, ואז השלב השלישי זה הגשמה. מאוד חשוב לי להביא גברים להגשמה. זאת אומרת שדברים לא יישארו ברמת התודעה וברמת הפנטזיה היצירתית, אלא ממש שאני אגשים אותם, שאני אביא אותם, שאני אוריד אותם לקרקע. עכשיו, כל התפיסה הזו של תודעה, יצירה והגשמה, היא יושבת בעצם על תפיסה חסידית, וזה מה שאני הכי אוהב. זאת אומרת, מתחת לסיפור שאני מתקשר לכל העולם ומספר אותו, יש חוכמה חסידית שאומרת מחשבה, דיבור ומעשה, אוקיי? שלושת פעם, הלבושים, שוב פעם. מחשבה, מחשבה שזה תודעה, דיבור שזה יצירה, ומעשה שזה הגשמה. Mm, על פי החסידות, אלה לבושי הנפש, אצל גבר, אצל אישה, אצל כל אחד. ואז לקחתי בעצם את המתודה הזאת, וניסיתי לתרגם אותה עבור כולנו. ואז אתה מבין איך שאתה חושב, אתה יוצר את העולם. עכשיו הדיבור. היצירה שאני מדבר מיוצגת על פי החסידות על ידי דיבור, כי השם יצר את העולם בדיבור, נכון? הוא אמר, ויהי אור. אז הדיבור שלנו הוא היצירה. אחד הדברים שאני עובד עם דברים זה לדבר את עצמם, כן? ואז אני יוצר את עצמי. ואחרי העניין של הדיבור, אנחנו ממשיכים למעשים.
זאת אומרת, בעולם הגשמי שבו אנחנו חיים, אם אין מעשה, הכל דיבורים, אין לזה משמעות. הרבה פעמים אנחנו יכולים לשמוע שאומרים על גבר, הוא כולו רק דיבורים, רק דיבורים, נכון? יש בזה איזו נימה של זלזול, למה? כי בעצם לא קורה שום דבר בתכלס. אה, בגלל המקום הזה בחיים שצברתי, ואני היום בן 58, אני 30 שנה במאי, באמת אלפי הפקות, אני נורא מעשי, כאילו, עם כל המקום הרוחני, העבודה הזה, בסוף אני נורא תכלס, זאת אומרת, אני רוצה, יש לי דדליין, אני מביא הפקה בפועל. זה מה שאני יודע לעשות. אני יודע, יש לי זמן, יש לי בריף, אני מוציא הפקה. אז המקום דווקא הגשמי, המעשי, הוא מבחינתי, אתה יודע, הכי משמעותי, כי אחרת, אם אין מעשה, לא קרה כלום. המעשה הוא העיקר. מה שאתה עושה בעולם, זה העניין. אז המקום הזה דווקא מביא גברים אל איזושהי פרקטיות שמוריד דברים לקרקע, יציב מאוד, שאומר, אני צריך להביא את עצמי לידי ביטוי. אני הולך בבלנס כזה, בין המקום שמצד אחד, כן, להיות בתודעה, לאפשר לדברים לנשום, לצאת, לדיבור, זה איזשהו מקום שהוא הרבה יותר רך, כן? התנועה שלו היא הרבה יותר רכה, יותר מאפשרת. אבל כשנכנסים לשלב ההגשמה, אני לא חושב שזה נכנס לשלב הסטרס, אבל יש משהו באמת לא, כי זה יכול להישמע סטרס. כן, כן. זה נכנס למקום שאתה צריך להוכיח. אתה צריך להביא את עצמך. עכשיו, אם אתה יודע לנהל את הדבר נכון, אם אתה מבין את המבנה של העולם, איך דברים בנויים מהיסוד עד לשמיים, אז אתה יכול לבנות. אם אתה לא יודע, בוא תלמד. והרבה פעמים אני מציע לגברים לצאת ללמוד, לעבור הכשרות, להתפתח, לא להיות במקום שבו אתה נמצא. הלימוד הוא נורא משמעותי. ככה, ניסיתי לאסוף את הכל כדי להסביר את התפיסה הזאת, ואני מקווה שזה מסביר. חלק ממה שאני אוהב בשיחות שלנו זה שזה הולך, לאן שזה הולך. אבל כן, זה כאילו מדהים בגלל שנגעת במה שאני כאילו הכנתי את השאלות שלי מראש, אז כאילו נגעת בדבר שזה בעצם, זרקת את המילה טראומה, וכמו שאתה יודע, אני גם מגיע מתוך עולם של הפקות, של עשייה, של לחץ, של סטרס, לתוך העולם של בעצם ליווי לוחמים, וכאילו עבודה עם טראומה. זה נהיה כזה סוג של כזה משימת חיי. אז נגעת בזה, ואז גם השאלה זה בעצם אלוהים, וכאילו, והחיבור של הדברים שם. זה כאילו השאלות שיש לי, אז הבאת את זה. ואני רוצה לשאול באמת, מה אתה פוגש שם, ומה אתה חושב על המצב היום? לא בקטע, המצב היום בחדשות. כאילו, כשאתה פוגש גבר, מה יושב שם, איך המלחמה משפיעה על מה שקורה? אנחנו כבר שנתיים במלחמה. אני מרגיש, נגיד, זה שעכשיו שהחטופים הגיעו הביתה ושוחררו, ואז יש לנו, כאילו המלחמה נעצרה, היא לא נגמרה, היא נעצרה רגע, יש איזה בלבול באוויר כאילו. אני מרגיש את זה על עצמי, אני שומע את זה מכולם. אני רוצה לשאול אותך איפה אתה פוגש את זה בתוך הקליניקה בעצם. טוב, זה השפיע על כולנו, כן? זה משהו שמשפיע על כולנו. אני פוגש כן את העניין הזה עם דברים, את המקום שהוא כואב, פגוע, לפעמים מבועל, ולפעמים אני גם פוגש אפשרות להזדמנות חדשה. עכשיו, זאת אומרת, זה לא מבטל את הטראומה ואת הכאב, אבל יש בשבר הזה גם הזדמנות. יש בה איזושהי הזדמנות לריפוי, ואחד הסיבות שאני ממש בשלוש השנים האחרונות ממש מקדיש את עצמי לעבודה הזו, ובשנתיים האחרונות עוד יותר, ובשנה האחרונה עוד יותר, זה בגלל המצב. אני מבין כמה כולנו זקוקים עכשיו לריפוי, וזה הזמן. זה מה שצריך לעשות. אפרופו מעשה, זה המעשה. אני אומר לך, אני לפעמים נוסע עם מישהו באוטובוס, אני מדבר איתו, אני עובד איתו, אני לא מצליח כאילו לעצור את זה. כל אחד שרוצה להיכנס לשער הזה, אני שם בשבילו, כי אני מרגיש שזו השעה, כולנו בתוך, אתה יודע, זה משהו שאתה אומר, זה הזמן לעשות ריפוי, זה הזמן לעזור, זה הזמן לתמוך, זה הזמן לעשות מעשים. באמת שהעם שלנו עושה מעשים נפלאים, באמת, אתה רואה את ההתגייסות ואת העשייה. אני לא יכול להקשיב לפוליטיקה, כי זה בדיוק הפוך, אני לא מתעסק בזה. אני אחד לאחד, אחד לאחד, קבוצות, זה איפה שאפשר.
וזאת השליחות שלנו לדעתי, גם בדרך גבר וגם ככל אחד באופן אישי, לתמוך, לעזור, לחבק, להרחיב את המרחלים שלנו הרגשיים, להרחיב את היריעה, ואתה יודע, לעשות שם כל אחד בדרכו את העבודה. כן, מה שאני מגלה, שבסופו של דבר, מי שהכי הרבה עוזר לגברים, זה גברים. כן, גברים עוזרים לגברים. גברים למען גברים, זה הדבר הכי מרפא עבור גברים. עם כן. כל מה שנשים עושות עבורנו בעולם ובלעדיהם, הוא לא יכול להתקיים. אבל בריפוי ממש אנחנו יכולים לעזור אחד לשני. כן, יש שם משהו, שואלים אותנו הרבה למה, נגיד בדרך גבר, למה אתם מפרידים? למה ללכת להיות רק כאילו גברים? למה מעגל גברים? למה אתה מפריד את האישה? מה, אתה שוביניסט, אתה זה, מה קורה שם, כאילו? ואני תמיד, התשובה שלי שכדי שנעבוד על דברים מסוימים, אנחנו צריכים רגע ללכת להיות עם עצמנו, כדי שנוכל לחזור יותר שלמים אחר כך אל האישה, כדי שנוכל לחזור יותר כאילו גדולים, נכון. וכאילו יותר עוצמתיים, ובאמת יש משהו מרפא שאנחנו פוגשים. אגב, זה גם מקום לומר הבאת משהו שהוא סוג של חזון, שהוא מרגש, לתוך פסטיבל דרך גבר, שהוא להביא חיבור של דתיים וחילונים, Mhm. שעושים ביחד שבת בשטח. שזה, נכון. אני כאילו אסביר למי שרגע לא מבין, זה כמה זה מורכב, כמה זה מורכב ביחד, שאני יכול לאכול מה שאני רוצה, להשתמש בחשמל, או אתה לנסוע באור. יכול לעשות על האש בערב על שבת, האש בערב שבת, מוזיקה, הגברה. ואני אהיה אתה בצד צריך שלי. עירוב. אתה צריך את החוט שמתוח סביב המחנה, כאילו, נכון, האוכל נכון, צריך להתקשר ומחומם על פלטות. נכון. וחבר'ה, ויש- יהיו בכנרת במים, ואנחנו נוציא ספר תורה, ואפשר להיות ביחד. ואפשר ואיזה להיות אושר זה ביחד. להיות ביחד. ואיזה איזה כיף זה בשורה. לכבד אחד את השני, כן, ולאהוב אחד את השני, ולתת את החיבוק הענק הזה. אתה יודע, זה כל כך מרגש אותי כל פעם מחדש, וזה לא פשוט לעשות את זה, אתה יודע, כי יש התנגדויות, ויש לנו מלא. קולות, ו, ואתה אמרת אבל לפני כן את המקום הזה ששואלים אותך למה צריך את המעגל גברים, מה זה עושה? אתה יודע שזו שאלה של העידן הזה. בעבר לא היו שואלים את השאלה הזו, זה ברור שהשבט של הגברים היה מתכנס, אבל נכון. אנחנו בתקופה שאנחנו צריכים להיזכר. אנחנו שכחנו, מכל מיני סיבות, והכל לטובה, אבל שכחנו. ואני לא רואה את עצמי כזכר שמנסה לזכור וללכת ולהגיד, זה הזיכרון שלי, יש שבט גברים, יש שבט נשים, לא מטעמים של דת, עזוב, כשאני אכנס לדת זה יתחיל להיות פוליטיקה והדתה, השפה הזו לא מעניינת אותי, מעניין אותי המקור שלנו, ובמקור דומה נמשך לדומה, גברים עוזרים לגברים, נשים לנשים, וכשאנחנו רוצים להזדווג ולהתאחד, בואו ניפגש. שם קורה, אתה יודע, השבוע זה פרשת נוח, בדיוק עברנו את הבריאה של אדם וחווה. זה הרגע של האיחוד, בשביל זה נועדנו. אין עושר גדול יותר שכל צד קוטבי מביא את עצמו ומתאחדים ביחד. אבל קודם כל שכל צד יעשה רגע שלום עם עצמו, ריפוי, להבין למה אנחנו ביחד, להיזכר, גם נשים צריכות להיזכר, למה הן ביחד, מה כן, הכוח והעוצמה שלהם. אז באותה מידה, גם לחבר לתוך הזיכרון הזה את המציאות הזו שכולנו עם אחד, שכל מה שקרה והקוטביות הפוליטית שנהייתה היא לא בזיכרון שלי, אני לא רוצה לזכור את זה, אני הולך אחורה, אני אומר מאיפה באנו, וראינו את זה, ראינו את ההתגייסות המטורפת בשביעי באוקטובר, ראינו את זה כשכל פעם יש איזה מבצע, את הסולידריות, את הערבות ההדדית, זה מי שאנחנו באמת, בואו נזכר בזה. אז אני תופס את זה על כל הרצף הזה, ולכן היה חשוב לי להכניס לשיבה, מה שהיה, לפסטיבל דרך גבר, את מה שקראתי לו שיוויתי, שזה בעצם שיוויתי השם לנגדי תמיד. שיבה, נכון, זה האל ההודי, ושיוויתי זה המציאות שלי כיהודי, שאני רואה את השם מולי, ואפשר לחבר את זה, זה אפילו באותו שורש, ואין לי בעיה עם זה. אבל אנחנו יכולים להיות בשפות שונות, אבל לדעת שיש לנו מערכת הפעלה משותפת, שאנחנו יכולים לחיות ביחד, שזה לא מאיים על אף אחד, הכל בסדר. והאמת שאילן שרון וכל הוועד, ויש תמיכה מדהימה, עוזרים לזה להתקיים, וזה באמת לא פשוט. ואיזה יופי, הבאנו עכשיו לפסטיבל האחרון עוד 50-60 גברים שלא היו מגיעים, ופתאום זה פתח להם עולמות,
ומדהים אותי לראות אותם מפרסמים שהם פתאום עושים סדנאות, וכאילו, אתה יודע, זה מכניס אנרגיה של חיים, וזה גם חלק מהטיפול בטראומה שלנו, לאפשר, לגמרי. לחבר. יש את הרגע הזה שאני פוגש אותו המון המון בתוך התנועה של הלוחמים ושל המילואימניקים. יש את הרגע הזה שגבר מבין שהוא פוגש משהו חדש, שעובר את אזור המבוכה שלו, כן? את אזור הציניות, ואז הוא פוגש משהו חדש שנוגע לו בלב. זה רגע חזק. נכון, זה ממש רגע של חיבור עמוק. נכון. של יש לנו... שחרור, של משהו שכאילו פתאום יכול היה להיות שם. כן, אתה יודע, אבל זק, יש לנו עוד 3:35, כן, אז אני רוצה רגע, אבל דווקא לחבר את זה אליך. תראה, אני כבר עם זקן לבן ובן 58, אבל אתה נורא צעיר, יפה תואר, כאילו, מה אתה עושה? מאיפה החוכמה העתיקה הזו שאתה מביא אותה? אתה יודע, כאילו, אתה נורא צעיר וכבר נמצא בתהליכים, לי לקח 58 שנה להבין אותם. זה מסקרן אותי, אני כאילו, אני יודע שאתה מראיין אותי, אבל אני נורא סקרן במקום הזה לגביך. כן. אז ככה זה שתראו מה זה רונן, איך הוא עושה את זה. אמ, וואו, זו שאלה ממש. מה שכאילו בא לי רגע לענות מהבטן ולא מהראש. כי בראש זו תשובה אחת, וכזה בבטן זה כזה תשובה אחרת. מהבטן, אתה יודע, אלוהים הכווין אותי לאיזה דרך, שהיא דרך פחות סלולה, ו... ובדרך שהיא פחות סלולה, אז כאילו אני מועד יותר, אני נופל יותר, וזה מאלץ אותי לקום יותר, וזה מאלץ אותי ללמוד יותר. זה מה שאני חווה. יכולתי להיות בדרך טיפה יותר סלולה, ואז פחות הייתי בעצם נאלץ להבין איך אני צועד, איזה נעליים אני לובש, מה אני עושה, שזה כאילו אלמנט של בעצם מחקר. וכן, ובית מאחוריי שגם כן שנותן ותומך ומאפשר את זה. למרות שאני מגיע מבית שומר תורה ומצוות, ואולי בגלל זה גם יש איזה משהו שם. כן, אם הייתי רוצה לצאת בקריאת סיום בדקה האחרונה הזאת שלנו, אני ממש מזמין צעירים להצטרף. אני חושב שזה נורא חשוב שאנחנו כמבוגרים, גילאי 40, 50, 60, נמצאים בתוך עשייה כזאת, אבל גילאי 20 ו-30, שיצטרפו אלינו, זה משנה חיים, זה משנה לגמרי. חיים, והקריאה שלי ממש לכמה שיותר צעירים להצטרף גם לתנועת דרך גבר, גם לחדרי העבודה, ואנחנו באמת רואים גם את כל השבים, החטופים הצעירים האלה שמגיעים, איך הם הפכו להיות גיבורים אמיתיים, והם מדליקים אותנו, הם משנים את המציאות שלנו, ואתה יודע, ורק שזה יהיה לדברים טובים, אבל גם בזה יש בכוח הצעיר את המקום לשנות את המציאות שלנו, את העתיד שלנו. אני מאוד מקווה. אני מסכים. באמת הזמנה ממש פתוחה לכל מי שרואה את זה ושנחשף לזה. יהיה את הטלפונים של רונן ושלי, מי שרוצה להצטרף לחדרי העבודה שאנחנו מכירים ומייצרים בעולם וחלק מהם, אז באמת הזמנה פתוחה מכל הלב, כי זה חשוב. זה באמת בעיניי, זה צו השעה. שאלה אולי אחרונה ממש בקצרה, לסיום. אני רוצה לשאול אותך, רונן, אישית. סוף היום כשאתה סוגר את המחשב, סוגר את הטלפון, קם מהשולחן ויוצא מהחדר העבודה שלך, מה אתה מביא איתך הביתה? עושר גדול, שמחה בלב, ואני קם בבוקר לחדר העבודה שלי, ואתה יודע, הוא גדול ורחב, ויש מלא עצים וצמחייה, ואני מזמין אליו גברים בקורס שאני עושה, שזה גבר צומח דומם. אני אוהב את המקום הזה, אני מאושר ממנו, יש לי נחת רוח, באמת, ברוך השם. Yes. יאללה, רונן, תודה. תודה, כיף לדבר איתך תמיד. גם איתך, נשמה. Yes. ביי.